היו לך שיחות או איכשהו התכתבויות עם אנשים מהמדינות אויב, כאילו נגיד סעודיה ערביה, סעודים, מרוקו, לא יודע, משהו מוסלמי, ערבי, לא? לא קרה לך אף פעם? אז עם מי את מדברת על... עם אורוגוואי, ארגנטינה, ברזיל. אוקיי, כי את מדברת ספרדית? כן, וקשור לאוכל? קשור לאוכל. אוקיי. האם אי פעם ניהלת שיחה באינטרנט עם מישהו במדינת אויב? לא, אף פעם לא. לא? לא קרה אף פעם? אף פעם לא. האם יש לכם שיחות אונליין, כאילו עם אנשים בחו"ל? כן. כן, אוקיי. אם זה יצא שהם נגיד מדינה אויבת, כאילו סוריה, מצרים, מרוקו, לא? לא. אף פעם? אוקיי. כאילו בגלל שאתם לא רוצים, או... בגלל שאנחנו לא, אין לנו קשר לשם. אין לנו אף אחד שאנחנו מכירים. אוקיי, נגיד שבמקרה אתם מכירים מישהו מסוריה, עיראק. מה יקרה? נדבר איתו, למה לא? אני חושבת שאני לא אדבר איתו. למה? כי על מה נדבר? הם לא מה? כאילו אם נהיה חברים אז נדבר, אבל אם אני סתם מכיר אותו אז אני לא אדבר איתו. אבל את מדברת עם אנשים, נגיד מארצות הברית, שהם לא חברים, לא? לא. אוקיי, חשבתי שזה מה שהתכוונת. לא, אני מדברת רק עם חברים. בסדר. אוקיי, בסדר. גם רם. מה? גם רם ככה. לא נראה יודע מי זה. גם הוא ככה. ראוקה? לא, לא משנה. גם רם ככה, כאילו גם מדבר רק עם חברים. Have you ever had a conversation online? First of all, have you ever had conversations with people you don't know online? Many times. Okay. Has any of them been from an enemy country? Meaning like Syria, Lebanon? I'm sure it came up a few times. There's a lot of sites where you can I don't know, there's a lot of, where you can put up pictures or memes, and some of them, are anti-Israeli, and then you can comment on it, Okay. and people comment back. There's a little back and forth. Okay. But do you remember anything specific with somebody, conversations you had with people from what we would call an enemy country? I remember a lot of people saying how we treat maybe the Palestinians are bad, but I don't remember them specifically being from enemy countries. Okay. האם היה לך אי פעם ניהלת שיחה באינטרנט עם אנשים שאת לא מכירה, ואם זה היה עם אנשים ממדינת אויב? כן, לא ממדינת אויב. אוקיי, אז לא לא יודע, סעודיה או עיראק או משהו כזה. אוקיי. היית עושה את זה? לא רואה את עצמי עושה את זה, כאילו לא רואה את הסיבה שאני עושה את זה. איך דיברת עם אנשים שאת לא מכירה באינטרנט? סביב לפני כמה שנים, טיול לדרום אמריקה. כאילו בדקת מה אפשר לעשות ודיברת עם כל מיני אנשים. אוקיי, נגיד שהיה מקרה שמישהו מסעודיה הייתה עונה. כנראה שלא. מה, לא לא היית? הייתי ממשיכה את השיח. אוקיי. היה לך פעם שיחה אונליין עם מישהו ממדינת אויב? שלילי. בחיים לא. לא? למה שאני... מישהו מסוריה, לבנון? למה? בחיים לא, למה כן? לא יודע. לא מדברים עם האויבים שחמט. שלנו. אוקיי. מישהו פלסטיני? בחיים לא. First of all, have you ever had a conversation online with someone from an enemy country? Like Lebanon or Syria? No, never. Never? Have you ever traveled and met someone from Iran or... I probably have, but we never ended up talking about any of the difficult subjects. Okay, but nothing that you remember. Okay. דיברת עם אנשים בחו"ל, כאילו דרך אינטרנט, כן? באיזה, במה? פייסבוק, יוטיוב, משחקים במחשב, משחקים בטלפון. אוקיי. היו אנשים שהיו במדינת מוסלמי או ערבי? כן. אוקיי, ומה היה תגובה? רוב התגובות היו תגובות ממש רעות. ממש מה? רעות. רעות? כמו כללות, ראו דגל ישראל, התחילו לקלל ישר, והיו כאלה שהתחברו, היו כאלה שדיברנו, יש כאלה שאפילו כאילו שמרנו קשר עד עכשיו. כן, אתה בקשר עם האנשים, כן, מוסלמים. אבל הרוב בקשר לא יפה, מדברים לא יפה, מקללים, איך שרואים ישר דגל ישראל או מגן דוד. אוקיי. אם היית רואה דגל פלסטיני נגיד, אונליין, מה היית עושה? מוריד. מה מוריד? מוריד אותו, מדווח עליו. למה? לא הבנתי. של מישהו, יש חלד, יש לו דגל פלסטיני בניק שלו, בשם שלו. מוריד אותו מהחברים או שחוסם אותו. היית חוסם אותו. אז אותו דבר מה שהמוסלמים עשו לך.
בערך, כן. אוקיי. אני לא מאמין שיש מדינה פלסטינית, אין דבר כזה. יש מדינה אחת. זה מה שאני חושב. מה אמרת? רצית להגיד על זה? אני מאוד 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 ספורט, ויש עמוד מנסטרים שנקרא 433 של הכדורגל, שתמיד מעלים שם, הבעלים שלו, מי שמחזיק את החשבון, הוא ישראלי, שעבר לנהל את האינסטגרם של ברצלונה. שעבר לנהל את האינסטגרם, את החשבון בנק של ברצלונה, והוא ישראלי, ושהוא המנהל של 433, העמוד ספורט, הוא הרבה פעמים מעלה סרטונים של שחקני כדורגל פה בארץ, לפעמים כיתוב בעברית, ואז אתה פשוט רואה את כל התגובות של החבר'ה מפלסטין, אתה יודע שהם פלסטינים או זה ערבים בכלל? אתה לא יודע. מכל הערב. אני יודע שהם מדינות ערב. ערבים, אני לא יודע אם הם פלסטין, אבל ישר הם מגיבים פלסטין, no Israel, no free Gaza וכל הדברים האלה. וזהו, אני פשוט נוטה להתעלם מהם, כאילו... אבל היה לך שיחות עם אנשים שאתה משחק משהו ואתה מגלה שהוא מסעודיה, או הוא מעיראק, או משהו כזה. היה לי פעם אחת, שחקתי בזה משחק מחשב, ועלה בכזה משחק שיש לך קשר, אתה מדבר עם כל מיני אנשים בעולם, לרוב מדברים שם באנגלית. ובמקרה היה לי שם מישהו גם ישראלי, אז דיברנו בעברית, הוא זיהה שזה עברית כנראה, ואז התחילה קללות בצ'אט וקללות בזה, לא נעים לאף אחד, אבל התעלמנו ממנו, המשכנו לשחק. היו מקרים חיוביים שאנשים אמרו, אתה מישראל, מעניין? עם ערבים? עם ערבים לא יצא לי, יצא לי אנשים אחרים מהעולם, שהתעניינו על ישראל. אנשים אחרים, לא... אנשים אחרים. לא, אוקיי. תורך? נו? אני נתקלתי בהרבה דיסאינפורמציה, אנשים שלא באמת מודעים למה קורה. הרבה פעמים אומרים, גם שמגלים... רגע, זה בתוך המסגרת, נגיד במשחק מחשב, שמדברים, שאתה מתקשר עם הבן אדם, אתה מזהה אותו לפי המבטא לצורך. אני באופן אישי, מה שהוא אמר גם קורה, כן? אני באופן אישי לא נכנס לוויכוחים הפוליטיים, אבל כן אפשר לראות ולהתקל במקרים שאנשים שסתם מזהים את המבטא וכבר יכולים להתחיל לתקוף לצורך העניין. אתה שומע שזה מצד ערבי, כי יש לך מבטא ישראלי, אז אין מה לעשות, אז תוקפים. אז גם אם אתה מנסה להיכנס לשיחה, גם אם אתה מנסה להסביר, ובכלל יודעים מה קורה, הם לא מוכנים להקשיב. יש פה הרבה שנאת חינם. מבין? זה הכל בעיקר איזושהי תמונה כללית שיש לאנשים בעולם על מה שקורה פה. אף אחד באמת לא יודע מה הולך פה, אף אחד לא יודע מה באמת התנחלויות, מלחמות, למה יש מבצעים, אף אחד לא יודע, לא מעניין, לא רוצים לשמוע, אף אחד לא רוצה לשמוע. היו לך דברים חיוביים? כן, אם אני נתקל בשחקן שהוא טוב לצורך העניין, אתה יודע, והוא ערבי, לא אכפת לי שהוא ערבי, מה אכפת לי? כאילו, זה לא שזה... אין שום סיבה, כאילו, שסתם נריב אחד עם השני. אלא אם כן, כמובן, זה מגיע מהצד השני, ואז זה פשוט מתעלם. אבל זה גם, זה קורה, אבל לא תמיד. יש דברים טובים.